היי, יש לי שאלה אליכן. מה ההבדל בין ועדות לפטור ממס הכנסה לבין ועדות של נפגע עבודה בביטוח לאומי? אוקיי, טוב ששאלת השאלה הזאת, כי ככה גם אני אסביר מה זה פטור ממס ואיך מקבלים אותו. הרבה אנשים לא מודעים לזה שאם יש להם שלל ליקויים רפואיים שיכולים להגיע לכדי 90% נכות, הם זכאים לפטור ממס הכנסה. התביעה אומנם לפטור ממס מטעמי בריאות מוגשת למס הכנסה, אבל מס הכנסה מעביר לביטוח לאומי את כל עניין ניהול הוועדות וקביעת אחוזי הנכות. כשמדובר בנכות מעבודה, ביטוח לאומי מההתחלה ועד הסוף הוא זה שדן במקרה ורק בנכות שנגרמה כתוצאה מהתאונה. בעוד שבפטור ממס הכנסה דנים בכל הליקויים שיש לבן אדם, כמו בנכות כללית. אורתופדי, נוירולוגי, גניקולוגי, פנימאי, לא עיניים, אוזניים, הכל נכלל, עושים ועדות על כל התחומים, ואז משקללים את הכל לנכות, ומי שמגיע ל-90% זכאי לפטור מלא. אנחנו השבוע למשל הוצאנו ל3 לקוחות פטור מלא ממס בדרך הזו.